צריך לשלם הוצאות החתונה אם יש ויכוח בין שני הצדדים? תשובה, אומר האגרות משה, על פי דף י' עמוד א', שאם הבעל טוען פתח פתוח מצאתי, הוא נאמן. שאין אדם עושה סעודה ומפסידה. סימן שהוא דובר אמת. מכאן הוכחה, אומר האגרות משה, שאבל צריך לשלם. כי אם שניהם משלמים, או שלפעמים הקלה משלמת, אז בית הדין צריך לחקור. אם הבעל שילם, הוא נאמן. אם הוא לא שילם, הוא לא נאמן. ולפי זה הוא מחדש חידוש, שבימינו, לאו דווקא הבעל משלם, אלא שניהם, ולפעמים הקלה. במקרה כזה, הבעל לא יהיה נאמן. אבל הוא דוחה. כי הגמרא הייתה צריכה לומר את זה. במה דברים אמורים? שהבעל שילם. אבל אם האישה שילמה לא. יתר על כן, קשה לדעת בזמן הגמרא מי שילם, אבל במאות השנים האחרונות אנחנו יודעים שלאו דווקא הבעל שילם. ולכן היה צריך להיות מוזכר בפוסקים. ואין אף פוסק שאומר את זה. סימן שזה לא משנה מי משלם, הבעל נאמן. אז זה קושי על הגמרא, כי הגמרא אומרת שהוא נאמן בגלל שאין הבעל סעודה ומפסידה. אבל בימינו, שלא דווקא הוא משלם, היה צריך לומר שהחזקה הזאת בטלה. אז זה קושי על הגמרא. הוא מתרץ. כשהכלה משלמת, היא משלמת מדין נידוניה. כלומר, כסף שהכלה מביאה, היא מקבלת בחזרה מלבד הכתובה כשמתגרשים. גם כל מיני חפצים שהביאה, כיסאות, שולחנות, לא יודע מה. ולכן, גם מה שהיא משלמת, חלק או כל החתונה, זה מדין נידוניה. לפי זה אומר הרב פיינשטיין, לא זורף פה זה, באגרות משה אבן העזר ד' יצא חידוש, שאם היא מתגרשם, גרשים, הוא צריך להחזיר מה שהיא שילמה עבור החתונה, כי יש לזה דין נידוניה. אבל הוא אומר שזה לא מוזכר בפוסקים, הדבר הזה. ולכן הוא אומר זה חידוש. זה חידוש שלא נמצא בפוסקים. ולכן הוא אומר שהוא לא צריך להחזיר את הכסף. אז זה לא נידוניה. אז נשארת הקושיה. והוא לא מכריע בנושא הזה. מי שיכריע יקבל פרס. נידוניה מהכסף שהכלה. הרי היא משלמת על
איזה אירוע? חתונה. נו. זה לא משנה. כל נידוניה מביאים לפני החתונה. אם היא לא מביאה נידוניה, אז הוא לא מוכן להתחתן. לא בגלל שהוא קמצן, אלא הוא צריך כסף. ידוע בגמרא קידושין ראש רש פרק ב', שלא, אף על פי שבתורה מותר לאדם להשיא את ביתו קטנה, מתחת לגיל בת מצווה, אפילו למוקשרים, אבל חכמים אסרו. עד שתאמר, בזה אני רוצה. כי ילדה קטנה, אבל היא ייתן לה הרבה סוכריות ושוקולד אם היא תרצה, וזה לא נקרא שהיא רוצה. אז למה מן התורה מותר? כי לפעמים אין ברירה. להורים אין גרוש בכיס. אז היא תמות מרעב. אז זה פיקוח נפש. ולכן התורה התירה, אבל חכמים אסרו. אם אין איזה סיבה. אומרים התוספות, אנחנו מסיעים ילדות קטנות. כי אם יש לנו כסף לנידוניה, אנחנו מסיעים. כי אולי יבואו כל הרוצחים ויקחו לנו את כל הכסף. ולא כסף נידוניה. לכן עדיף שתתחתן עם בן אדם שאולי היא לא אוהבת אותו, מאשר תיכנס לסיכון שלא תתחתן בכלל. כלומר, הנידוניה זה תנאי. וגם היום, בציבור החרדי, הנידוניה היא תנאי. הבחור, הוא רוצה לשבת וללמוד תורה, אין לו כוח לגייס כסף. לכן הקלה צריכה להביא דירה, שני חדרים, שלושה חדרים. לאשתי הייתה חברה טובה חרדית, וההורים שלה היו עניים, יכלו לקנות רק דירה שני חדרים, ולא שלושה. לכן הבחורה לא הצליחה להתחתן. בסוף התחתנה עם אחד. שיסתפק בשני חדרים, תלמיד חכם וצדיק וכו' וכו'. מי שבא מהציבור החרדי יודע. לא בגלל שהם קמצנים או משהו ורודפי כסף, אבל הוא רוצה ללמוד תורה. מאיפה יגריל כסף לדירה? אז מי שמסיב איתו אצל החרדים, נכנס לחובות שהוא צריך להחזיר או להחזיר או להחזיר. קיצור, בציבור הלאומי דתי לא מתחתנים עם בחורה בשביל כסף. פחות, החיסרון הזה לא נמצא. כן. אתה נשוי, לא, אז מה אתה מדבר? טוב, נו. הקושיה של האיגרות משה, נורא כתוב שחקתה של אדם טורח בסעודה למסעודה. אפשר להגיד שמה שיגרום לו לא לשקר זה הטרחה שצריך לסעודה. הטרחה אינה כוונה שהוא מבשל וכן הלאה. הכוונה, הכסף. כי כתוב הוא מפסידה. כלומר, מפסיד כסף. זה לא שהוא עובד קשה להכין את הכל. זה ביטוי, כן. שהטעם שהוא נאמן להפסידה כתובתה זה בגלל לא כי ממונה בחזקת מראה. והטעם של חזקן אדם תורך וסעודה מפסידה זה רק תשובה אם כן מה הועילו חכמים ותקנתם. נכון, אבל יכול. שזה יוצא שזה לא הטעם של שהוא נאמן... כן, אבל זה תירוץ לפי התוספות. אבל הרבה ראשונים לא מסכים. טוב. מה היחס לדרוזים שמתגייסים לצבא וכרתו ברית עם מדינת ישראל? אז
צריך להתייחס יפה. הרי הם מוסרים נפשם. הם נהרגים. קרתו ברית. לא קרתו ברית לשם שמיים. אלא אצל הדרוזים יש כלל. כל דרוזי חייב לעשות כל מה שהוא יכול בחיים בשביל דרוזים אחרים. זה כולל ללכת לצבא. כי אם הוא הולך לצבא, יתייחסו יפה לדרוזים. אם הוא לא הולך לצבא, לא יתייחסו יפה. לכן הוא הולך לצבא לא בגלל אהבת מדינת ישראל, אלא בגלל נאמנות המדינה בה הוא גר לטובת אחיו. ולכן, דרוזי שגר בסוריה, הולך לצבא הסורי. לא נעים. עלולים להיפגש שני דרוזים בקרב. הדרוזים שבגולן לא הלכו לצבא. כי לצבא הסורי ודאי לא ילכו. ולצבא שלנו פחדו שאם הגולן יימסר בידי הסורים, והם היו חיילים שלנו, ירצחו אותם. אבל עכשיו הם כבר רגועים, הולכים לצבא. אבל זה לא מעניין אם הם הולכים לצבא לשם שמיים או לא לשמיים. הם הולכים לצבא. אמנם הרמב״ם קובע שגוי לא ילך לצבא. אנחנו לא סומכים עליהם. אי אפשר לדעת. כמו המקרה שלנו. אלא מה? יכולים לעשות. כל מיני שירות לאומי, בסדר. גם בזמן הצבא. אבל לא להיות חיילים ממש. אם כן קשיא. איך בצבא של דוד היו גויים? כבר במסכת קידושין. איתי הגיתי. גת עיר פלישתים. לא, לא, מתרצים, הוא היה יהודי. אלא הוא בא מגת. לא בגלל זה הוא פלישתי. אבל בפשטות היו חיילים גויים. תשובה. הילדים בודדים יוצאי דופן. גם היו לו בנים, דוד, מאשת יפתוע. והם היו חיילים בצבא מעולים, אומרת הגמרא, קידושין. הפחידו את האויב. יש תכונה כזאת לגויים. הבן משת יפתוע, בינתיים הוא גוי. אלא אם כן היא מתגיירת. אבל אם הוא נולד לפי הגיור, הוא גוי. והם היו ראשי גייסות, אומרת הגמרא. והטילו חיזתם. בגמרא כתוב שהיו 400 כאלה. זה לא יכול להיות. איפה 400? אז צריך 400 נשות עבד. זהו תואר. כי מותר רק פעם אחת לבוא עליה בשיטת הרמב״ם. אז יש אומרים שזה טעות סופר. שהיה כתוב חטא זה 8. רגע, ואת גלגל מחטא 400? חטא תו, היו לו תו. תו זה 400. חטא זה 8. לא זוכר איפה ראיתי את התירוץ הזה. אולי אצל הרב מרגליות. כי באמת כזה לומר. 400 יפות. אבל בינתיים, אם הוא בצבא, לעזוב כל הפלפולים האלה, הוא מוסר נפשו, צריך להתייחס יפה. יום אחד,
בצבא, נסענו בקומנד קר, ישבנו אחורה שישה חבר'ה, הוא הדליק את הרדיו, חייל נהרג, התעצבנו. אמרו את השם של החייל, שם דרוזי. אז החיילים אמרו, נו. וזה שישב לידי היה דרוזי. ואמר, מה נו? מה נו? צעק עליהם, נזף בהם. הוא צודק. אם הוא מוסר נפשו, אז אי אפשר לומר, נו. אם הוא נהרג. ובאמת, הם נאמנים, אלה שהם בצבא. לא כולם מתגייסים. יש גם נוער דרוזי שהוא נגד המדינה וכולו. אבל זה לא הנושא שלנו. אגב, יש גם ערבים, לא דרוזים, ערבים מוסלמים, שמתגייסים לצבא. אבל זה נדיר מאוד, יוצא דופן. אבל דרוזים, חיילים טובים. השלמה לשלשום של שמי שלמד חברותה עם גוי. קיבלתי מבעל מחבר פשוט השואל חלק ג' פסקה נ"ה. מפורסם. שאלה. יש מילתא דבדיחותא על תלמיד ישיבה שגילה לחברותא שלו אחרי שנים רבות שהוא באמת גוי. תמה השני, אבל אתה שומר כל המצוות, ואתה יודע שגוי ששמר שבת חייב מיתה. סנהדרין נ"ח, אמר הגוי, לכן אני מטלטל משהו כל שבת. אמר השני, אבל יש עירוב. אמר הגוי, אני לא סומך על עירוב. יש לשאול, האם באמת גוי שומר שבת במקום שיש עירוב ומטלטל בטענה שהוא לא סומך על העירוב, האם זה מספיק כדי לא לחייבו מיתה? אז קודם הוא מביא את התשובה שלי. נראה לי שכן. יש מחלוקת אם האבות דינם כישראל או כבני נוח. ואם כן, כיצד נהגו בשבת? הרי מצד אחד גוי של שבת חייב מיתה, ואם דינם כישראל אסורים לחייב לשבת. הגמרא בקידושין אומרת שאברהם אבינו קיים כל התורה כולה, וביומה מבואר שאפילו מצוות דרבנן קיים, כגון עירוב תבשילים. זו קושיה ידועה. יש כמה תשובות. א', האבות קיימו את המצוות בצורה של מידות. תורה אור לבעל התניא. ב', האבות לבשו ציצית. ואז ממה נפשך? אם דינם כישראל, עצי שפיר. ואם דינם כבן נוח, נחשב מסוי. ולא שמרו שבת. אגב, יש חרדים שלא הולכים עם טלית קטן בשבת. כי לא סומכים על עירוב. וטלית קטן זה לא בגד. זה לא, זה בשביל המצווה. זה לא כמו פעם אדם מתעטב ובבד ושם ציציות. פעם היה פה רם, הרב יוסף סולובייצ'יק, בנו של הגאון, הרב אהרון סולובייצ'יק, גם הוא גאון. והוא היה הולך בשבת בלי ציצית, סיפר לי. התפלל זה בית כנסת, מישהו שאל אותו, אין לך ציצית? ענה לו, אפשר לדעת מה אתה מתערב? הוא אמר, אני רוצה ללמוד שימוש תלמידי החכמים, מעשה רב. אמר, קודם תקבל אותי, לרב שלך, אחר כך תשאל שאלות. מה זה בזה? חצוף. ויש אומרים שבקיץ, בקיץ זה לא בגד. תלית קטן מצמר. כי חם, אז רבה זה מפריע. לכן בקיץ, בשבת,
לא בגלל העירוב, אלא בגלל שזה לא בגד בשבת. זה מחמם, במיוחד אם הוא מצמר. טוב, זה היה סוגריים על הציצית וכולו. האבות לבשו ציצית. תירוץ, פרשת דרכים לרבי יהודה חוזניס, דרוש א', חידושי מהר"ם שיק על הסנהדרין בשם החתם סופר והגר"ח מבריסק בחידושי הגר"ח. ויש ספר נר למאה, שבת האבות, והרב ירחמיאל זלצר, שמתרץ קושיה זו בפנים רבים. לכן ייתכן גם שהגוי עשה חן בלי לסמוך על העירוב, ולא שמר שבת כהלכתה. הוא מוסיף, הרב מרדכי ציון, שפעם הזכרתי בדיחה זו, והוא שאל את השאלה הזאת, אם זה מועיל. אחר כך אמר שישאל גם כל גדולי ישראל. ואחר כך יפרסם את השו"ת בספר זה, והוסיף שרבי נחמן עשה מהתורות תפילות, ואתה עושה מהבדיחות תורות. לכן פה יש רשימה של הרבה גדולי ישראל שהוא שאל אותם את השאלה הזאת, אם הוא לא סומך על העירוב, האם זה בסדר? אחר כך הוא מביא עוד שאלה. מה יעשה ספק יהודי, ספק גוי בתהליך הגיור? אם הוא יהודי, אסור לחלל שבת. ואם הוא גוי, חייב לחלל שבת. השיב, יעשה מלאכה חצי שיעור. כגון כתיבת אות אחת. שליהודי זה יסוד רבנן, ולגויים לא נאמרו שיעורים. מנחת חינוך. אבל נראה שעדיף לא לעשות כלל מנחה ולסמוך על שיטת הרמב״ם. שיטת הרמב״ם היא שגוי ששמר שבת חייב מיתה, אם הוא עושה את זה בתור שהוא ממציא דת. אבל אם הוא עושה את זה כי הוא עייף או לא יודע מה, אז הוא לא חייב מיתה. או לעשות חצי שיעור של מנחה שאינה צריכה לגופה. התירוץ של הרב שנור. של הרב צוהר, כי לפי בעל הפלאה, ליהודים זה חול ולגויים זה שבת, כי להם הלילה הולך אחר היום. לעשות מלאכה שאינה צריכה לגופה במוצאי שבת, כי מוצאי שבת לנו זה שבת, ולא זה, לנו זה חול ולא זה שבת. אז אם אני עושה מלאכה, בסדר, זה חול. אם הוא עושה מלאכה, אז הוא חילל שבת. ובאשר לתשובות האחרות, אין לי סבלנות לקרוא כל התשובות. פעם הבאה שיהיה פה, פעם אחת נכבד אותו, ואז זה. לפי הרב, ספק יהודי ספק גוי, מותר להתגייס לצבא? האם ספק יהודי, ספק גוי, מותר להתגייס לצבא? כי אם הוא גוי, אסור לגייס אותו. ואם הוא יהודי, הוא חייב להתגייס. אז מה יהיה? תירוץ ראשון, יהיה ביחידת עזר. כמו שהרמב״ם אומר, ששירות לאומי חשוב וזה וזה. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, הרי דוד גייס גם גויים, באופן יוצא דופן. אז גם פה זה יוצא דופן, הוראת שעה. לכן אפשר לגייס אותו. טוב, עד כאן להיום.